בחרתי כמובן לעסוק בפרשה הזאת של אלישע והאישה השונמית, שהרי זאת ההפטרה שנקרא השבת. אבל לא בכל מקרה הייתי בוחר לדבר על ההפטרה, כי במקרה המיוחד שלנו הקשר בין ההפטרה לפרשה עולה מתוך הפסוקים עצמם, ואפשר לראות שהנבואה שכתובה לנו פה בספר מלכים בוודאי שמה לנגד עינה את הפרשה שלנו, וביקשה שנשים לב לקשר שבין הפרשה להפטרה, קשר שממנו ניתן להבין את המשמעות של הסיפור שלפנינו. בואו ננסה לראות את הסיפור בצורה מלאה ולהבין מה התנ"ך מבקש ללמד אותנו בסיפור המיוחד והמרתק הזה. אז נוכל להסתכל כאן בדף המקורות בעמוד 44 ולראות שהסיפור מתחלק לשלושה חלקים, שכל אחד מהם פותח במילים ויהי היום, גם בפסוק ח', גם בפסוק י"א וגם בפסוק י"ז. המשמעות של הביטוי ויהי היום היא לחלק את הסיפור שלנו לשלוש תקופות שונות, שלושה פרקי זמן שונים. הויהי היום השלישי הוא באמת עיקר הסיפור שמתרחש כעת. כלומר, ליבו של הסיפור שמספר על בנה של האישה השונמית שמת, ואלישע שהצליח בסופו של דבר להחיות אותו, זה קורה בויהי היום השלישי. אבל לפני כן יש שתי פסקאות, שתי יחידות, כל אחת מהן פותחת גם במילים ויהי היום, כל אחת בתקופה אחרת קדומה יותר. אז נתחיל מויהי היום הראשון, שזה קרה בערך 7-8 שנים לפני כן. ויהי היום, נקרא ביחד, ויעבור אלישע אל שונם, ושם אישה גדולה, ותחזק בו לאכול לחם. ויהי מידי עוברו, יסור שמה לאכול לחם. ותאמר אל אישה, הנה נא ידעתי, כי איש אלוהים קדוש הוא עובר עלינו תמיד. נעשה נא עליית קיר קטנה, ונשים לו שם מיטה ושולחן וכיסא ומנורה, והיה בבואו אלינו יסור שמה. בפסקה הזאת, שלושה הפסוקים שיש כאן לפנינו, אנחנו כבר מתחילים להכיר שתיים מן הדמויות המרכזיות בסיפור. הדמות המרכזית היא כמובן האישה השונמית, שנאמר עליה כאן שהיא אישה גדולה. מה הכוונה אישה גדולה? אישה גדולה, אישה חשובה. רק פרק אחר כך מסופר לנו על נעמן, שר צבא מלך ארם, שכתוב עליו גם שהוא היה איש גדול לפני אדוניו, ונשוא פנים. אדם חשוב, אדם מכובד, זה איש גדול, וממילא אישה גדולה זה אישה חשובה ומיוחדת. והאישה הזאת לא רק גדולה במובן של כבוד ואולי גם עושר, אלא גם היא אישה מיוחדת במינה. ואנחנו רואים כאן כבר שני היבטים שמלמדים אותנו על הייחודיות שבאישה הזאת. ראשית, היא מאוד מחוברת לאלישע כאיש אלוקים. הננה ידעתי כי איש אלוקים קדוש הוא עובר עלינו. היא מאוד מכבדת את הנביא. בהמשך נראה היא הולכת תמיד לשמוע אותו כשהוא מדבר. אז היא אישה עם מעלה רוחנית גבוהה, אבל לא רק זה, היא גם אישה בעלת חסד. היא רוצה לעזור לאלישע
שמסתובב בכל מיני מקומות בארץ, גם בסיפורים אחרים על אלישע, אנחנו רואים שבכל מיני מקומות הוא הסתובב ועזר לאנשים. אז למה שלא יהיה לו נוח קצת, במקום שהוא יצטרך כל פעם לבוא ממקום למקום ויסתובב ולחפש מקום לישון, שיהיה לו מקום קבוע, שהוא ידע שהוא נמצא באזור שלנו, האזור של שונם, פחות או יותר עמק יזרעאל, קרוב קצת לאפולה, מי שמכיר, כל פעם שהוא יגיע, שיהיה לו קבוע אצלנו, נעשה עליית קיר, כלומר קומה למעלה, ויש שם מיטה ושולחן וכיסא ומנורה, והוא יכול להיות אצלנו תמיד. אז האישה הזאת היא כבר מוצגת לנו כדמות המרכזית. ומול האישה הזאת יש עוד דמות, שלא כל כך כתוב עליה הרבה, אבל אנחנו לומדים על קיומה. מי זה? האיש. מה אנחנו רואים פה על האיש? לא הרבה. קודם כל האישה היא הדמות הדומיננטית פה. היא אומרת, הננה ידעתי, כי איש אלוקים קדוש הוא. היא לא אומרת, הננה ידענו, הננה איש אלוקים הוא. אני יודעת. כנראה שהוא פחות מחובר לאיש האלוקים, נראה את זה גם בהמשך. שנית, הוא כנראה לא, הוא מעצמו לא כל כך התלהב מהרעיון לעשות את זה, לכן היא צריכה לבקש פעמיים. הנה נא ידעתי, נעשה נא עליית קיר. צריכה לבקש. ומה בסופו של דבר הוא עושה עם הבקשה הזאת, עם הפנייה הזאת? לא כתוב. זאת אומרת, הוא נראה כאילו, טוב, בסדר. האיש נראה מאוד פסיבי, לעומת האישה האקטיבית, הפועלת, בעלת המידות. האיש משמש מה שאנחנו קוראים דמות רקע. בהרבה סיפורים בתנ"ך יש לנו דמות בולטת שהיא מובלטת בעזרת דמות רקע שהיא יותר חיוורת. אז כאן רואים האיש הוא יותר חיוור והאישה היא מאוד מרשימה על רקע הדמות של בעלה. זה מה שאנחנו לומדים מן הפתיחה הראשונה. נעבור עכשיו לפתיחה השנייה, ויהי היום, אחרי כמה שנים או כמה חודשים, ויהי היום, ויבוא שמה, ויסר אל העלייה, וישכב שמה. אלישע מגיע בפעם הראשונה לעלייה, ובאמת הונח שמה בחדר שסידרו לו, ויאמר אל גיחזי נערו, קרא לשונמית הזאת, ויקרא לה ותעמוד לפניו. ויאמר לו, אמור נא עליה, הנה חרדת אלינו את כל החרדה הזאת. מה לעשות לך? היש לדבר לך אל המלך או אל שר הצבא? ותאמר, בתוך עמי אנוכי יושבת. אלישע מציע לאישה, מה אני יכול לעזור לך? הוא מאוד מתרגש מהכנסת האורחים היפה שהוא מקבל, והוא רוצה לתת לה גמול, שכר. אז הוא אומר לה, את צריכה אולי יש לי קשרים עם המלך, עם שר הצבא, יש איזושהי בעיה שאני יכול לעזור לך? אבל האישה אומרת, לא, בתוך עמי אנוכי יושבת. אני בסדר, אני נמצאת יחד עם כולם, אין לי שום צורך בהתערבות מיוחדת, בעזרה מיוחדת ממך, הכל בסדר. והפרק יכול היה להסתיים פה. אבל כאן מגיעה התפנית. יוצאת האישה מן החדר, כפי שנראה מיד, ואלישע עדיין מרגיש שלא בנוח, שהוא לא גומל טוב לאישה על מה שהיא עשתה עבורו. והוא מתייעץ עם נערו. ויאמר, ומה לעשות לה? ויאמר גיחזי, אבל בן אין לה, ואישה זקן. ויאמר קרא לה, ויקרא לה, ותעמוד בפתח. ויאמר, למועד הזה כעת חיה, את חובקת בן. ותאמר, על אדוני איש האלוהים,
אל תכזב בשפחתך. אז קורה כאן דבר מעניין. אלישע עדיין מחפש כיצד הוא יכול לעשות משהו טוב עבור האישה. אבל מי שמציע לברך אותה ולהבטיח לבן, הוא דווקא גחזי, שאומר, אבל בן אין לה ואישה זקן. וזה אומר שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, למה אלישע בעצמו לא חשב על זה? למה מהרגע הראשון כבר לא אמר אלישע לאישה, במקום להגיד לה, יש לדבר לך עם שר הצבא? הוא יגיד לה ישר, כמו שהוא אומר לה בסוף, כעת חיה את חובקת בן. אנחנו יכולים ללמוד מפה שהתנ"ך מכוון אותנו לכך שהבטחה כזאת היא משהו קצת חריג. היא משהו שאנחנו לא מצאנו כדוגמתו בשום מקום אחר בתנ"ך. שאדם בשר ודם רואה אישה עקרה ומתחייב בפניה, עוד שנה יהיה לך בן. ואפילו בלי להזכיר את הקדוש ברוך הוא בהבטחה הזאת. אם נשווה את זה למקרים אחרים בתנ"ך, שבהם נביאים עמדו בפני מציאות שאישה עקרה מולם, אז נסתכל רגע בעמוד 45, במקורות 4 ו-5 קודם נתחיל. אז למשל, כשרחל לא היו לה בנים, והיא באה אל יעקב ואמרה לו, הבה לי בנים, ואם אין מתה אנוכי, הוא לא אמר לה, עוד שנה את יולדת בן, אלא הוא אמר לה, וייחר אף יעקב ברחל, ויאמר, התחת אלוהים אנוכי, אשר מנע ממך פרי בטן. כלומר, מי שיכול לתת לך בן, זה רק הקדוש ברוך הוא. אני לא יכול להגיד לך, עוד שנה את חובקת בן. רק הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, את צריכה להתפלל. אז טוב, חז"ל דיברו על כך שאם זה היה מספיק רגיש מצידו של יעקב להגיד ככה, אבל בסוף רחל התפללה, והקדוש ברוך הוא שמע אל קולה. סיפור על עקרה מפורסמת אחרת, על חנה. סופר לנו בספר שמואל על אלקנה שיש לו 2 נשים, שם האחת חנה, שם השנית פנינה, והיא לפנינה ילדים ולחנה אין ילדים. בהמשך מסופר גם על חנה, והיא מרת נפש ותתפלל על השם ובכה תבכה. גם שם עומד נביא, אלי, ואומר לה, לכי לשלום, ואלוהי ישראל ייתן את שאלתך אשר שאלת מאמו. הוא אומר לה, מברך אותה, שהשם ישמע לתפילה שלך. במיוחד החריגה הזאת של אלישע, שאומר, עוד שנה את יולדת בן, בולטת על רקע מה שאמרתי בהתחלה, הקשר בין הפרשה להפטרה. אנחנו יכולים לראות בצורה ברורה שהנבואה שאנחנו לומדים אותה עכשיו בנויה במקביל לפרשה. נסתכל כאן בטבלה במקורות 2 ו-3, אפשר לראות שזה ממש סיפורים דומים ומילים דומות. בשני המקרים אנחנו נתקלים בהכנסת אורחים נדיבת לב מאוד, שבמסגרתה גם מציעים לחם, אפילו הביטוי אקחה פת לחם שאומר אברהם, כמו שהאישה הזאת כל פעם ותחזק בו לאכול לחם, ומדי עוברו יסור שם לאכול לחם. הכנסת אורחים עם אפילו מילה מקבילה לחם. בשני הסיפורים מדובר על אנשים זקנים שאין להם בנים. אברהם ושרה זקנים, וגם האישה, לפחות בעלה, אבל בן אין לה, ואישה זקן. בשני המקרים יש הבטחה שכעת חיה, עוד שנה, כעת חיה, תהיה לך בן. שוב ושוב עליך, כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך, וגם למועד הזה, כעת חיה, את חובקת בן. בשני המקרים, האישה מגיבה
צורה של חוסר אמון. ותצחק שרה בקרבה לאמור, אחרי בלותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן. וגם כאן אומרת האישה, על אדוני איש האלוקים, אל תחזב בשפחתך. אבל כאן באה הנקודת ההבדל הבולטת שהנבואה מכוונת אותנו אליה. בתורה נאמר, ותהר ותלד שרה לאברהם בן לזקוניו למועד אשר דיבר אותו אלוהים. ואילו בפרק שלנו כתוב כמעט אותו דבר, ותהר האישה ותלד בן למועד הזה כעת חיה אשר דיבר אליה אלישע. כלומר, הנבואה מבקשת להגיד לנו שאלישע שם את עצמו במקום אלוקים, דבר שרק אלוקים יכול להבטיח. לא מצאנו בשר ודם שמבטיח לידה. בלשון חז"ל, שנראה אותה בהמשך, 3 מפתחות לא ניתנו בידי בשר ודם, אחד מהם מפתח של חיה, של לידה, יולדת. זה דבר שרק הקדוש ברוך הוא יכול לתת, במיוחד כאשר נביא לא מזכיר את שם השם, אז עלולה חלילה להיווצר תחושה אצל אנשים שהכוח הוא בידי הנביא וזה לא מאת השם. ולכן נביא צריך להיות זהיר מאוד בכך שכשהוא מבטיח הבטחות, שזה לא חס ושלום יתפס בטעות כאילו הוא שם את עצמו במקום הקדוש ברוך הוא. וזה מה שמסביר לנו את ההסתייגות של האישה. האישה הגדולה, בעלת המידות, כבר מהרגע הראשון מרגישה שמשהו כאן לא בסדר עד הסוף. נשים לב, כשהוא קרא לה בפעם הראשונה, בפסוק י"ב, כתוב, ויקרא לה ותעמוד לפניו. אבל אחרי שהיא כבר הלכה, והיא חשבה שזה נגמר הסיפור, כתוב בפסוק ט"ו, ויאמר קרא לה, ויקרא לה ותעמוד בפתח. כלומר, היא לא נכנסת פנימה כמו בפעם הראשונה ועומדת לפניו, אלא היא עומדת קצת רחוק יותר בכניסה. כנראה שהיא כבר מתחילה לחוש במשהו שהולך לקרות, וכשהיא שומעת שהוא אומר לה, כעת חיה את חובקת בן, היא מגיבה בצורה אחרת לחלוטין. אל אדוני איש האלוהים, אל תחזב בשפחתך. זה לא כמו ששרה צחקה והיא אמרה, זה לא יכול להיות. כאן האישה אומרת, לא, זה לא יכול להיות, אתה מחזב. אתה אומר לי, כזב, דבר לא נכון. זאת אומרת, האישה כאן, שכבר למדנו עליה, אם לא היינו יודעים את מה שנאמר לנו בפתיחה, היינו חושבים, סתם אישה לא מאמינה. לא, זאת אישה גדולה שמבינה שמשהו כאן לא בסדר בהבטחה הזאת. ולכן, אם נחזור רגע לטבלה שראינו מקודם, אז נוכל לראות עוד הבדל מאוד בולט בין שני הסיפורים בשורה האחרונה. אצל אברהם ושרה כתוב, ויגדל הילד ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול ביום יגמל את יצחק. ואילו עכשיו, ויגדל הילד, ויהי היום ויצא אל אביו ולקוצרים. לא עושים מסיבה, לא עושים חגיגה. האישה, גם כשנולד לה הילד, חיה באיזושהי תחושה של זמן שאול, שמשהו הולך לקרות. עכשיו אנחנו מגיעים אל ליבו של הסיפור. פסוק י"ח. ויגדל הילד ויהי היום ויצא אל אביו אל הקוצרים. ויאמר אל אביו, ראשי ראשי. ויאמר אל הנער, שאהו אל אמו. ויסאהו ויביאהו אל אמו, וישב על ברכיה עד הצהריים וימות. הילד גדל, יוצא יחד עם אבא שלו לשדה, ופתאום כואב לו מאוד מאוד הראש, עד שהוא נופל ומת. שוב מתגלה הפער בין האיש לאישה. האיש, הילד שלו פתאום מתמוטט, אז הוא לא יודע מה לעשות, הוא אומר, שימו אותו אצל האמא שלו, וזהו. האמא, שוב, כאישה גדולה, שהבינה מהרגע הראשון,
שיש משהו בעייתי במה שאלישע הבטיח לה. אז מה היא עושה? ותעל ותשכיבהו על מיטת איש האלוקים ותסגור בעדו ותצא. היא ישר שמה אותו על המיטה של אלישע, כי היא יודעת שהאחריות לחיים של הילד הזה מוטלת על אלישע. וכך היא עושה. ותקרא אל אישה, ותאמר, שילחה נא לי אחד מן הנערים ואחת האתונות, וארוצה עד איש האלוהים ואשובה. ובעלה, שעד עכשיו חשבנו שהוא לא משהו, אז בואו נראה מה קורה עוד יותר. ויאמר, מדוע את הולכת אליו היום? לא חודש ולא שבת. שימו לב, בבוקר לפני כמה שעות, הבן שלו התמוטט בשדה. האישה אומרת, תביא לי מהר נער עם חמור, עם אתון, שאני אלך לאיש האלוקים. והבעל אפילו לא מצליח לחשוב שיש קשר בין שתי העובדות. בין העובדה שהילד מת, והוא אפילו לא שואל מה קרה, לבין זה שהיא הולכת לנביא. אז הוא שואל אותה, למה את הולכת לנביא? אין היום שיעור. לא חודש ולא שבת, היום לא ראש חודש ולא שבת, למה את הולכת אליו? הפער בין הבעל לאישה הולך וגדל, וזה אפשר לראות מהתשובה היפה שהאישה עונה לבעלה. ותאמר, שלום. אוקיי. זאת אומרת, היא באמת רואה שפחות או יותר אין עם מי לדבר. למה זה חשוב, הפער הזה בין האיש והאישה? כי בעוד שיש לנו שתי דמויות מרכזיות, אלישע והאישה השונמית, ושתי דמויות רקע, האיש וגחזי, האישה קולטת הרבה יותר מהר שהדמות הרקע שלה לא כל כך מבינה את העניינים, אבל אלישע לעומת זאת כן הלך בעצת גחזי, שהוא מלכתחילה לא הציע אותה. הוא הרגיש כנראה בעצמו בהתחלה שזה לא משהו ראוי לעשות, אבל איכשהו גחזי הציע והוא הלך עם גחזי. והצורך של אלישע עכשיו הוא לא ללכת אחרי גחזי, שבפרקים הבאים אנחנו נגלה שהוא לא היה האיש הכי ישר בעולם, אלא להתנתק מגחזי, להיות זה שמוביל. וזאת השאלה, וזה המבחן שעכשיו עומד אלישע בפניו. האם יצליח אלישע להתנתק מגחזי באותה מידה שהאישה הגדולה מתנתקת מצורת החשיבה של בעלה? אז כתוב כך, עצרנו בפסוק כ"ד. ותחבוש האתון, ותאמר אל נערה, נהג ולך, אל תעצור לי לרכוב, כי אם אמרתי לך. כן? עכשיו אנחנו רוכבים בלי הפסקה עד שאני אומרת לך. ותלך, ותבוא אל איש האלוהים אל הר הכרמל. ויהי כראות איש האלוהים אותה מנגד, ויאמר אל גחזי נערו, הנה השונמית הלז. מרחוק רואה אלישע את השונמית, והוא שולח את גחזי ואומר לו, אתה רוץ נא לקראתה ואמור לה, השלום לך, השלום לאישך, השלום לילד. אלישע מבין שאם האישה באמצע השבוע הולכת אליו במהירות, כנראה קרה משהו. ואז הוא שולח את גחזי, עדיין דרך גחזי, ואומר לו, לך תשאל אותה, שלום לך, שלום לבעלך, שלום לילד. עכשיו כאן התנ"ך מקצר, בעצם היה צריך להיות כאילו כתוב פה, שבאמת גחזי הלך ושאל אותה, שלום לך, שלום לאישה, שלום לילד. ומה אומרת האישה לגחזי? תשובה יפה. ותאמר, שלום. בדיוק כמו שהיא אמרה לבעלה לפני כמה פסוקים. כלומר, היא לא מבזבזת את הזמן על אלו שלא מבינים. גחזי לא מבין את הסיפור ואין לה עניין להתחיל לדבר איתו בכלל. היא הולכת ישר לאלישע ויוצרת את ההפרדה
בעיניה שצריכה להיות בין אלישע לבין גחזי. ותבוא אל איש האלוהים אל ההר ותחזק ברגליו, ויגש גחזי להודפה, ויאמר איש האלוהים הרפה לה, כי נפשה מרה לה, ואדוני העלים ממני ולא הגיד לי. כאן מתחיל אלישע להבין, במקום שבו הוא גם מתחיל ליצור את ההפרדה בינו לבין גחזי. גחזי לא מבין כלום, וכשהוא רואה את האישה השונמית נופלת ומחזיקה ברגליו של אלישע, אז הוא אומר, מי זאת הנודניקית הזאת? הוא מנסה להפריד אותה ולהדוף אותה. אבל אלישע כבר מבין יותר מגחזי כאן, והוא אומר לו, קרה כאן משהו, אבל לא רק קרה כאן משהו לאישה, אלא בעצם קרה כאן משהו גם לי, כי אני לא יודע מה קרה, וזה לא מקרה שאני לא יודע מה קרה, זה מכוון מאת הקדוש ברוך הוא. השם העלים ממני ולא הגיד לי. חז"ל אומרים על זה דבר מאוד מעניין, כאן במדרש במקור 6, כדי שלא יהיו הנביאים מתגאים, מתשש להם הקדוש ברוך הוא כוחן, ומראה להם שאינם כלום. יש כאן כמה דוגמאות, כמו משה שבהתחלה אמר, הדבר אשר יקשה מכם תקרבון אליי, ואחר כך הוא לא הצליח, הוא לא ידע מה לענות לבנות צלופחד. ובהמשך, אף אלישע, אדם גדול היה. אתה מוצא שכל הניסים שעשה אליהו, אלישע עשה כפליים, שנאמר, והינה פי 2 ברוחך אליי. ובא לא שעה ולא ידע כלום. מתי? כשראה השונמית בת אצלו. אמר לגחזי, רוץ נא לקראתה וגומר, ולא ידע שמת הילד. בסוף הרגיש ואמר לגחזי, הרפה לה כי נפשה מרה לה וכו'. כלומר, אומרים חז"ל, שלא יהיו הנביאים מתגאים, מתשש להם הקדוש ברוך הוא כוחם. השאלה הגדולה, איפה עובר הקו המאוד מאוד עדין בין היכולת שהקדוש ברוך הוא נותן לנביאים לגזור גזרות ולפעול פעולות בעולם, לבין משהו שהוא מעבר ליכולת שלהם, והצורך שלהם להדגיש, אנחנו כפופים לקדוש ברוך הוא. ולפעמים צריך שהקדוש ברוך הוא יתערב בעניין כדי להגיד לנביא שהקו הזה קצת הופר. וזה בדיוק מה שקרה פה. כאן כאמור, כיוון שמלכתחילה הבטחת הילד כאן הייתה בעייתית, על כן הקדוש ברוך הוא מעלים עכשיו מאלישע, ואלישע בנקודה הזאת מתחיל להתנתק מגחזי. האם הוא יצליח לסיים את ההתנתקות הזאת מגחזי ובאמת לתקן את הנקודה שהייתה בכך שהוא הבטיח בן ולא הזכיר את שם השם. אז בשלב הראשון זה לא קורה. בואו נראה. פסוק כ"ח, ותאמר, השאלתי בן מאת אדוני, הלא אמרתי לא תשלה אותי. מלכתחילה לא ביקשתי ממך בן, זה לא אני שיזמתי, ואדרבה, כשאמרת לי שיהיה לי בן, אמרתי לך, אל תחזב בשפחתך. עכשיו היא אומרת, הלא אמרתי, אל תשלה אותי. אני אעיר הערה בעברית שקשה לתרגם אותה. הקשר הזה בין אל תשלה אותי לאל תחזב מזכיר לנו את בנו השלישי של יהודה, קראו לו שלה, ויהי בכזיב בלידתה אותו. אז זה מעניין הקשר גם פה, סגור סוגריים. בכל אופן, כתוב כאן, היא אומרת, הלא אמרתי אל תשלה אותי. אני מלכתחילה לא ביקשתי, זה היה יוזמה שלך, עכשיו תתקן. ויאמר לגחזי, חגור מותניך,
וכך משענתי בידך ולך. כי תמצא איש לא תברכנו, וכי יברכך איש לא תעננו, ושמת משענתי על פני הנער. אני יודע איך הילד הזה יחזור לחיים. קח את המשענת שלי, אתה גחזי, קח את המשענת, תשים את המשענת שלי על הילד, אל תדבר עם אף אחד בדרך, ותשים את המשענת שלי על פני הנער. האם יש בזה תיקון? לא. למה? א', מה לא מוזכר כאן? שם השם. ומה כן נראה מפה? מספיק שגחזי אתה תלך, תשים את המשענת שלי, זהו, זה יעזור. עכשיו, מאוד מעניין שבנקודה אחת אומר אלישע לגחזי, אל תדבר עם אף אחד בדרך. למה הוא אומר לו אל תדבר עם אף אחד בדרך? אנחנו לא יכולים להעלות כל מיני אפשרויות, אבל כאן חז"ל אמרו משהו מאוד יפה, אני חושב שזה ממש פשט. כי גחזי, ששוב, הטבע שלו מתגלה לנו בפרקים הבאים, לא לטובה, כתוב בירושלמי במקור 7, אתה מוצא בשעה שבה אלישע להחיות את בנה של השונמית, אמר לו, קח משענתי בידיך ולך, כי תמצא איש לא תברכנו, וכי יברכך איש לא תעננו. והוא לא עבד כן, אלא כד פגע ברנש בי, אמר לי מאין ולעין גחזי, והוא אמר לי, אנא איזיל מחיי מתים. המדרש מתאר את זה שגחזי עושה את כל הדרך עם המשענת, כל מקום שהוא מגיע הוא אומר, יש לי פה מטה קסמים, אני יכול לחיות מתים. יכול להיות שאנשים בדרך הזמינו אותו גם כן. אלישע כנראה, לפי המדרש הזה, אלישע ידע מי זה גחזי, ולכן הוא אמר לו, אל תדבר עם אף אחד. אבל זה לא עזר לפי המדרש. בכל אופן, האם, למי שלא מכיר את הסיפור, אם יש כאלה, זה מצוין. מה יקרה? האם כשישימו את המשענת על הילד, הוא יקום לתחייה או לא? ברור שלא. מי הבינה את זה ראשונה? עוד פעם, האישה הגדולה, האישה השונמית. היא לא מסתפקת בזה שאלישע אומר לגחזי, קח את המשענת ותשים אותו, אלא, ותאמר אם הנער, חי השם וחי נפשך אם אעזבך. אני לא סומכת על גחזי, אני נשארת איתך. טוב, ויקום וילך אחריה. אז האישה הולכת, ואלישע הולך אחריה, היא לא נותנת לו. וגחזי עבר לפניהם, וישם את המשענת על פני הנער, ואין קול ואין קשב. וישוב לקראתו, ויגד לו לאמור, לא הקיץ הנער. עכשיו, הרבה פעמים כשאנחנו לומדים תנ"ך, אנחנו גם צריכים להקשיב למילים הספציפיות שהתנ"ך בוחר כדי לתאר תופעה. בעיקר אם המילים הללו מופיעות רק בעוד מקום אחר. וכאן זו דוגמה קלאסית. כי כמובן התנ"ך רוצה לומר, זה לא עובד ככה, להגיד, קח את המשענת שלי ותשים אותה על הילד והוא יקום לתחייה. אבל כשהוא משתמש במילים אין קול ואין קשב, יש רק עוד מקום אחד בתנ"ך שהביטוי הזה מופיע. ועל השאלה הזאת יענה חתן התנ"ך של צרפת ניסים בלחסן, איפה זה עוד כתוב? איך? סליחה, חשבתי שאתה... התשובה היא, בהר הכרמל, כשנביאי הבעל מנסים להוריד אש מן השמיים, ועל זה כתוב שהם עושים כל מיני דברים מוזרים, מתחילים לחתוך אחד את השני, אבל נאמר שם, נקרא את הפסוק במלכים א', פרק י"ח, כתוב,
ויהי כעבור הצהריים, ואין קול ואין עונה ואין קשב. זאת אומרת, עד כדי כך שרוצים להגיד, אין לזה שום סיכוי שזה יעבוד. כמו שלא היה שום סיכוי לנביאי הבעל להוריד אש מן השמיים, אין קול ואין קשב. ביטוי שמעיד עד כמה זה לא הדרך הנכונה. אבל כמובן יש לסיפור הזה גם את הסוף שלו. ויבוא אלישע הביתה, והנה הנער מת מושכב על מיטתו. ויבוא ויסגור הדלת בעד שניהם, ויתפלל אל אדוני. בפעם הראשונה, בתחילת הפרק, בתחילת הסיפור, אלישע פונה ישירות אל השם ומתפלל. מה שלא היה בפעם הראשונה כשהוא הבטיח את הבן, וגם לא בפעם השנייה כשהוא שמע שהילד מת. עכשיו אלישע מבין שלמרות שהקדוש ברוך הוא נותן כוחות לנביא, אבל הנביא צריך להדגיש כל הזמן, גם לאחרים וגם הוא בעצמו לזכור שכל הכוחות שיש לו הם מאת השם, ושלא חלילה יתפס שנביא בעצמו יכול לגזור ללדת ילדים ולחיות מתים. רק הקדוש ברוך הוא יכול. ולכן התיקון הגדול של אלישע בסופו של הסיפור, זה ויבוא ויסגור הדלת בעד שניהם, ויתפלל אל אדוני. וכשזה קורה, אז ויעל, וישכב על הילד, וישם פיו על פיו, ועיניו על עיניו, וכפיו על כפיו, ויגהר עליו, ויחום בשר הילד. וישוב, וילך בבית, אחת הנה ואחת הנה, ויעל, ויגהר עליו, ויזורר הנער עד 7 פעמים, ויפקח הנער את עיניו. וכאן, בכל הפעולה הזאת, נמצא רק אלישע. אלישע סוגר את הדלת ונמצא רק הוא והנער בפנים. אין איתו את גחזי. הוא עומד ומתפלל לקדוש ברוך הוא, ואז הוא עושה את מה שהוא עושה. יש כאן מקום לדון, האם מה שהוא עושה זה מה שעושים היום, הנשמה מלאכותית, מנסים להחיות בצורה כזאת. זה קצת קשה להסביר את זה, שיש פה משהו רק טבעי, כי הילד הזה כבר שעות שהוא נאמר עליו שהוא מת. יש כאן משהו שהוא ניסי, שאלישע בכוח האישיות המיוחדת שלו מצליח להחיות. זה בסדר, נביא יכול לעשות ניסים, ובלבד שזה יהיה מצורף תמיד בתפילה אל השם. וכאן, כשהוא מנותק מגחזי ובעצם משלים את הסיפור, הוא יכול לבוא אל גחזי ולומר לו, קרא נא אל השונמית הזאת, ויקרא איה, ותבוא אליו, ויאמר שאי בנך. ותבוא ותיפול על רגליו, ותשתחו ארצה, ותישא את בנה ותצא. שני דברים מאוד יפים יש פה בפסוק האחרון. זאת הפעם הראשונה שהאישה הזאת שמחה. לא ראינו ותשתחו ארצה, שזה ביטוי של להשתחוות כהודיה וכשמחה. זה לא היה כשהילד נולד, זה עכשיו. עכשיו שהוא הצליח להחיות אותו בעזרת תפילה, גם האישה נרגעה והבינה שמרגע זה הילד ניתן לה לא בזכות אלישע, אלא בזכות הקדוש ברוך הוא. בגלל צדקותה מלכתחילה הגיע לה שיהיה לה בן, אבל הדרך שבה הילד הזה הגיע לא הייתה טובה בעיניה עד עכשיו, ולראשונה היא מביעה את שמחתה ותשתחו ארצה. ויתרה מזאת, ותישא את בנה. פעם ראשונה בפרק שמופיעה המילה בנה. עד עכשיו, איך קראו לו כל הזמן? הילד, הילד, הילד. היא לא הרגישה באמת שהוא בנה, כי כל הזמן היא חיה בתודעה, אני לא ביקשתי.
ואתה נותן לי אותו בצורה לא כל כך מקובלת. אבל עכשיו הסיפור מסתיים לא רק בזה שאלישע תיקן, אלא גם שהאישה קיבלה את זה. היא בפעם הראשונה מתייחסת אל הילד הזה מעכשיו כבנה, והיא שמחה בו ומשתחוות ארצה, ובזה אלישע מתקן את כל הסיפור. יש בפרק הזה אמצעים ספרותיים יפים מאוד שהתנ"ך משתמש בהם. ראינו גם את ההקבלה לתורה, וגם את השיבוש שעושים פה בביטויים שמזכירים לנו סיפורים אחרים. אני רוצה לעמוד על עוד תופעה ספרותית מעניינת שעוזרת לנו להבין מה התנ"ך מבקש ללמד אותנו, וזה מה שנקרא בשם מילה מנחה. בהרבה מאוד סיפורים בתנ"ך יש לנו מילה מנחה, זאת אומרת מילה שחוזרת הרבה פעמים, והיא בעצם המסר המרכזי שמתמצתים אותו במילה אחת. וכבר גילו רבים שהרבה פעמים מילה מנחה מופיעה 7 פעמים בסיפור, או כפולות של 7, 14, 21, 35 וכו'. למשל, יש המון דוגמאות, פרק א' בבראשית, שם אלוקים מופיע 35 פעמים, אור מופיע 7 פעמים, מים 7 פעמים, יש המון דוגמאות כאלה. אם יש לי עוד דקה לדוגמה, אני אתן דוגמה שאני מאוד אוהב להביא, פרשת מקרא ביקורים, כי תבוא. כתוב, אתה מביא את ביקורים, ומה המילה המנחה? אתה חושב שזה להביא. לא, המילה המנחה שמופיעה 7 פעמים, זה המילה נתן. הקדוש ברוך הוא נותן לך, אל תחשוב שאתה מביא, אלא הקדוש ברוך הוא נתן לך, 7 פעמים. ויש המון דוגמאות כאלה, סיפור בפני עצמו. אבל כאן יש מילה מנחה מאוד יפה. איזה מילה חוזרת כאן 7 פעמים בסיפור? זאת המילה גחזי. זאת אומרת שהתנ"ך אומר כל הזמן, המבחן של אלישע זה האם הוא יצליח להתנתק מהחשיבה של גחזי. גחזי הוא בעצם המכשול המרכזי בסיפור, הוא זה שהביא את אלישע להציע את ההצעה הלא פשוטה הזאת, והוא זה שבסופו של דבר אלישע מצליח להתנתק ממנו ולהדגיש בצורה מאוד ברורה שכל מה שיש לנו זה מאת השם. אני חושב שבאמת המסר הזה הוא מסר מאוד מאוד חשוב, שגם נביא שיש לו כוחות מאוד גדולים צריך להיות תמיד להיות מאוד ער לזה, ואמרתי לפעמים זה גם כלפי חוץ. שכשהוא מדבר, שהוא יגיד תמיד שכל מה שיש לו הוא מאת השם, ושיזהר מלגזור גזרות שהן קצת מעבר למה שבשר ודם, אפילו נביא גדול יכול לעשות את זה. יש בכל הסיפור הזה, בעצם יש לו תקדים. הוא קרה גם אצל אליהו. אליהו בתחילת מלכותו של אחאב, שהיה מלך רע, שהכניס את העבודה הזרה בצורה קיצונית לתוך ישראל, אז אליהו גזר גזרה, אם יהיה עד השנים האלה טל ומטר, כי אם לפי דברי. וגם כאן, אותו דבר בדיוק. אליהו אומר, אם יהיה השנים האלה טל ומטר, כי אם לפי דברי. הוא לא מזכיר פה שזה הקדוש ברוך הוא, הוא לא מזכיר בעצם כל היכולת להבטיח גשם ולעצור גשם, זה רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות. יש כאן סיפור ארוך שאני לא אקרא אותו את כולו, אבל בסוף גם אליהו מתקן בהר הכרמל, הזכרנו מקודם, הוא שמה עומד ואומר, היום יוודע כי אתה אלוהים בישראל ואני עבדך, ובדברך עשיתי את כל הדברים האלה. זאת אומרת, בסוף, סיפור ארוך שלא נלמד אותו עכשיו, אבל בסוף הוא מתקן ואומר, הכל ממך ובדברך עשיתי את כל הדברים האלה.
וגם לאליהו מיד אחר כך יש סיפור מאוד דומה לסיפור של אלישע עם הילד שמת, ואליהו מחיה אותו גם בשלב הראשון בלי להזכיר את שם השם, אז זה לא הולך, בשלב השני הוא מתפלל ואז זה כן הולך. וזה בדיוק לסיום מה שחז"ל אומרים לנו במקור 8. אמר רבי יוחנן, 3 מפתחות בידו של הקדוש ברוך הוא שלא נמסרו ביד שליח. ואלו הם מפתח של גשמים, מפתח של חיה ומפתח של תחיית המתים. ודומני שלנגד עיני חז"ל עמדו 2 הפרקים האלה על אליהו ועל אלישע. מפתח של גשמים בסיפור של אליהו, ושני המפתחות האחרים בסיפור שלמדנו היום, מפתח של חיה שיולדת ומפתח של תחיית המתים. 2 המפתחות שכאן אלישע כביכול ניסה לקח אחד וניסה לקחת את השני, אבל בסוף הוברר שיש דברים שנביא גדול ככל שיהיה לא יוכל לעשות, אלו הם מפתחות בידיו של הקדוש ברוך הוא. אני רוצה לסיום לומר כמה דברים שלא קשורים לשיעור. זה השיעור הרביעי והאחרון שלי כאן בשטרסבורג, ואני רוצה לומר קודם כל תודה. אנחנו במסגרת סיפור על הכנסת האורחים של האישה, ובמקביל להכנסת האורחים של אברהם, אז אני רוצה לומר תודה רבה על הכנסת האורחים המאוד מאוד דומה של אברהם ושל האישה השונמית, שקיבלתם אותי, קודם כל 2 המארגנים, הרב רביבו וניסים בלחסן, ניסים ועוד היינו יומיים בפריז גם, ומאז שהגעתי לכאן, הרב אריאל והרבנית שדאגו לכל מחסורי, הרגשתי ממש כמו אלישע בעלייה. אז תודה רבה, יישר כוח גדול על כל הפצת לימוד התנ"ך שאתם עושים פה, כן, מותר למחוא כפיים. תודה לכל הקהילה על הכנסת האורחים המאוד חמה ולבבית, מהרב הראשי, הרב וייל, וכל האנשים פה שמאירים פנים כל הזמן, נותנים הרגשה מאוד נעימה להיות פה. אני באמת מודה לכם מקרב לב, מאוד נהניתי להיות פה. מרסי בוקו. ולסיום, אני רוצה לשתף אתכם בסיפור מאוד מאוד מרגש שקרה לי כאן בשטרסבורג. במוצאי שבת היה ערב, חלק מכם היו, שבו ערב לכבוד היציאת התרגום הצרפתי של הספר שלי עד היום הזה. עד היום הזה, שאלות יסוד בלימוד תנ"ך. אני כבר מאז שהוא יצא מנסה איך אומרים את זה, אבל אני לא מצליח, לא יודע מה, אבל היוזמה לתרגום של הספר הייתה היוזמה של ניסים בלחסן, וברוך השם הצליח להגשים את היוזמה הזאת, והספר יצא בצרפתית. כשהספר יצא לאור, אמרתי זה גם במוצאי שבת, אני הופתעתי והתרגשתי מאוד, שיש כאן הקדשה לזכרם של 4 מתלמידיי שנהרגו השנה במלחמה בעזה, ארי זנילמן, דוד שוורץ, יקיר הקסטר וזכריה הבר, השם יקום דמם. ואני אדבר משהו על אחד מאלה שהזכרתי עכשיו, יקיר הקסטר. יקיר הבן יקיר לי, יקיר היה בחור צדיק תמים, אדם שעושה רק טוב, אוהב תורה, מסור לתורה, אדם שהיה מחובר להרבה דברים בעולם. הוא למד אדריכלות באריאל, היה אוהב לרוץ, הוא רץ ריצות מרתון, איש שכולם אהבו אותו.
והנה במוצאי שבת, אחרי הקראתי פה את השמות, ניגשה אליי הגברת נעמי דנן, איפה היא פה? ואומרת לי, לפני חודשיים נולד לי נכד שנקרא בשמו של יקיר. ואנוכי לא ידעתי, ושאלתי אותה, ההורים של יקיר יודעים? אז היא אומרת, אני חושבת שכן. אז למחרת בבוקר, אתמול בבוקר, שלחתי הודעה להורים של יקיר, שהם אנשי מעלה שלעצמם. אמרתי להם, אתם יודעים, פגשתי פה מישהי שאמרה לי שהנכד שלה נקרא על שם יקיר. לא ידעו, אמרו לי, במי מדובר? טוב, במשך היום פגשתי את נעמי כמה פעמים, עד שבסוף הצלחנו ליצור את הקשר. הם לא ידעו על מי מדובר. שלחתי בסוף את הטלפון של החתן של נעמי, שלמד ביחד עם יקיר, שלחתי לאמא של יקיר את הטלפון. הבוקר הם יצרו קשר ודיברו ביניהם, וכך לראשונה בעצם התוודעו ג'אש וחיה, ההורים של יקיר, לקיומו של אילי יקיר בואנה, הנכד של נעמי. ובמסגרת השיחה כבר קבענו שבעזרת השם ניפגש כולנו כשנעמי תבוא לארץ עוד מעט, והנה יצא שהקדוש ברוך הוא מגלגל את הדברים, שבשכר זה שהגענו פה לשטרסבורג, בסוף יצא מזה שהבאנו מעט נחמה להורים שאיבדו את היקר מכל להם, את הבן שנפל על קדושת השם, העם והארץ. שבעזרת השם נזכה לבשורות טובות, ישועות ונחמות. תודה רבה.